כן, זה אמיתי, זה אמיתי, זה בן אדם אמיתי. שהוא מת? שהוא מת? אז לקחו אותו, הורידו לו את האור, רואה? זה האור שלו? כמו האור של לולי? רואה? וזה כל השרירים שלו. בעזרת חומרים מיוחדים שמעבירים את הגוף יבוש ומחליפים את החומר, את המים בפנים בחומרים משמרים. נכון? לא, הצבע זה צביעה. זה לא אמיתי, כן. הצבע זה צביעה. רגע, חכו, חכו. בואו נעשה לכם תמונה, מלאים, מלאים. Everything is virtual. Nothing is fake. Everything is real. This is a real human. נכון, זה נכון, זה עיניים שלו פתוחות. פתחו לו את העיניים. הוא לא רואה אותנו, הוא מת. הוא לא חי. נכון. לולו, הוא מת. הוא מת לפני המון שנים. מלאני, מה הקטע שלך? זה תצוגה. רגע, רגע, מה, מה, לולו? מה, תסבירי להם? תסבירי לש... חתכו את הבן אדם? את כל מה שיש בפנים. זה היה פעם שלם. נכון. כן. זה אמיתי. זה אמיתי,
אולי אולי נשים את זה בסלון אצלנו. Está cuchito. שכל כולו בנוי מתאים סולאריים. הוא קולט את השמש, מניע, מייצר חשמל, מתאים בטריה. לא, אז מה, הם לא הלכו, הם פה. זה הכל זה. את רוצה ללמוד? זה מנוע חשמלי. זה בנוי מנוע חשמלי. אלו שני סלילים מגנטיים, פלוס ומינוס. את צריכה לגרום לזה להסתובב. איך צריכים לגרום לזה להסתובב? לא, בסדר. את צריכה לגרום לשינוי בניגודיות. ככל שהוא יסתובב, הוא יזיז, הוא יצר חשמל. תורה זה חשב יצר חשמל. זאת אומרת, את צריכה להפוך אדום, ירוק. אדום, ירוק. אבל אתה לא יכול לדעת גם את זה. בטח שאת יכולה. בבקשה, תעזבי את הידיים. הופ, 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 הופ. יפה. עכשיו את מסובבת בעצם. נכון, עכשיו מה את עושה? את מסובבת, את מייצרת חשמל. כשהאוטו מסתובב ומניע את הדינמו, ככה נוצר חשמל. הוא מסובב את הגלגל ומייצר חשמל. בואי תראי, כאן, סתכלי. זה כאן מראים את ההפרשים הפוטנציאליים. בואי תסתכלי, לולי. מלני, בואי כתוב שעון, השעון הוא לא. 15 שניות. עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד.